היי, אמרי, מה העניינים? אני... אפשר עזרה רגע ממישהו? כן. נגיד את היום, אתם יכולים לקרום רגע? כן. תודה. עשו רגע ככה. שימו רגע את האצבע שנייה, ככה. לא רק חזק. כן, בדיוק. אצבע שנייה, ככה, שנייה. טוב, אוקיי. וקצת יותר גבוה, בדיוק. ו... שנייה. בדיוק, נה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 
אפשר למצוא בה אהבה. זאת רק מסיבה שנותנת תקווה, אפשר למצוא בה אהבה. זאת רק מסיבה שנותנת תקווה, אפשר למצוא בה.